בשבילי זה משפחה. זה היכולת להביא לשינוי. הוא המכשיר המושלם לטיפולי פנים מכל הסוגים. זאת קפיצת מדרגה לאור הפנים. פתרון אמיתי לנשים אמיתיות. זה לתת ללקוחות שלי את המוצרים הטובים ביותר בעולם. תוצאות מדהימות, לקוחות מרוצות, בקיצור מהפך. סינרג'י בשבילי זה חלום שהתגשם. אין הרבה מה לדבר, זה פשוט לראות ולהגיד וואו. נהנית, רואה תוצאות. כי יש לי מכשיר מדהים ביד. זה עוד קפיצת מדרגה לטיפולים עם תוצאות מדהימות. זה משפחה, גאווה, התקדמות. בשבילי הצלחה, והצלחה היא בטיפולים. בשבילי זה קודם כל תוצאות. זה היכולת להגיע לתוצאות טיפוליות באמת טובות. אמצעי מוביל לפתרון בעיות אור. זה האמצעי לתת לך יותר. קפיצת מדרגה בטיפולי פנים אצלי במכון. זה שינוי אמיתי באור. הוא קפיצת מדרגה בטיפולי פנים. הוא הגשמת חלום של כל אישה. זו הבטחה לתוצאות טיפול יוצאות דופן. קפיצת דרך, הצלחה, בית. זה טיפולים מתקדמים לדור הבא. בשבילי זה פריצת דרך. בשבילי הוא קסם. זה לתת ללקוחות את המקסימום שאפשר. זה התגשמות חלום. זה לתת ללקוחות שלי את הכי טוב שיש. זה הדור הבא של הטיפולים הקוסמטיים. הוא הצלחה בשבילי ובשביל הלקוחות שלי. זה עוצמה ויופי. זה חלון הזדמנויות לעתיד יפה ובטוח. סינרג'י בשבילי הוא המהפך המטורף שתחום הקוסמטיקה קיבל בזמן האחרון.